תשובת ראש העיר. אני מבקש להעביר את הנושא לוועדת הנהלה. תודה רבה. מי בעד להעביר לוועדת הנהלה? יעל, רון חולדאי, דורון ספיר, שולה גמי, שמוליק, ארנון, אתה מצביע? להעביר לוועדת הנהלה. ארנון, אסף, יניב, גפן, זפרני, רובן, מטל, תמר, אחמד, אלון, דן, פר. מי נגד? יואב, רחל, יעל ונוח. ועומר. עומר? עומר גם? נמנע? עומר נמנע. אנחנו עוברים להמשך סדר היום, דברי ראש העירייה. כבוד יושב ראש המועצה, חברי מועצה נכבדים, אני רוצה להדכן בדבר המאבק בחוק ההסדרים. בהמשך לדיווח אותו העברתי במועצה הקודמת, אנחנו ממשיכים לפעול ולהיאבק יחד עם השלטון המקומי בפורום ה-15 לביטול אותן החלטות המופיעות בחוק ההסדרים ופוגעות בשלטון המקומי. במסגרת הזאת מתגעים מגעים קדחתניים מול ממשלת ישראל, חברי הכנסת, והופעות בדיוני הוועדות השונות בכנסת, ולשמחתי עד עכשיו הצלחנו לשכנע את הממשלה לבטל או לשנות חלק נכבד מההחלטות, כמו עלמת הארנונה הממשלתית או הניסיון להשתלט על איגודי הערים לביוב, שינוי מטרות היטל ההטמנה ועוד. אתמול אף הצלחנו לסייע לבטל את מרבית הקיצוץ שתוכנן במענקי האיזון לאותן רשויות שיש בהן מענקי איזון, ולכן בוטלה המחאה שתוכננה להיום אותה שיירת מסעיות השפעה שתוכננה לירושלים. אני באמת רוצה להודות בהזדמנות זאת לאותם חברי מועצה שסייעו ומסייעים בידינו לשכנע את השרים וחברי הכנסת, ובמיוחד ארנון גלעדי, סיעת הגמלאים, הרב לוברט ובנימין בביוף. השבוע ביום ד' הקרוב, 8/7/09, נחנוך את גן העצמאות המחודש. הגן הוותיק הזה, הנושק לים, שהוקם בראשית שנות ה-50 של המאה הקודמת ומשתרע על פני 60 דונם, עבר שיקום יסודי על סמך תוכנית שהוכנה יחד עם נציגי תושבים מהסביבה, התאחדות המלונות ועוד. העבודות כללו חידוש של הגן והצמחייה תוך פתיחת הנוף לרחוב הירקון מצד אחד ולים מהצד השני. טופלו מערכות ההשקיה, עמודי התאורה, הפסלים, מתקני הישיבה, שבילי הליכה, וכן התווספו בריזיות, מתקני כושר וספורט, פינה לכלבים, ונפתחו שירותים ציבוריים. פתיחת טיילת ובריכת גורדון המחודשת. בסוף החודש תיפתח מחדש בריכת גורדון לסיבור הרחב, כאשר מסביבה תיפתח טיילת רחבה לציבור, המאפשרת מעבר חופשי ופתוח לטובת הולכי הרגל ורוכבי האופניים. הטיפול בבריכה שנבנתה עוד בשנת 56 הינו חלק מהחזון שלנו, דרך אגב, לפתיחת רצף טיילות לאורך החוף ולאורך הירקון. לפני כשנתיים הגענו לסיכום עם בעלי הזכויות בבריכה, קיבלנו אותה לידינו והשקענו משאבים רבים לחידוש ושיקום המתחם כולו, על מנת לפתוח כאמור את הטיילת והמעבר החופשי להולכי רגל ולרוכבי האופניים, כל זאת לצד שמירת הבריכה ותיקה שכל מערכותיה קרסו ויצאו מכלל שימוש, ואם תרצו בעצם נבנתה בריכה חדשה לגמרי. העבודות בוצעו לאחר הסכמות שגובשו במסגרת ועדת ההיגוי בראשותו של ממלא מקומי מר דורון ספיר, שנמצא כאן איתנו, והיו חברים במהנדס העיר, נציגי תושבים ונציגי גם ארגונים ירוקים. הבריכה והטיילת משתלבות בטיפול הכולל הניתן גם לכיכר אתרים ולמרינה, מתוך מטרה להחיות את המתחם כולו לרווחת הציבור. אני רוצה להדכן על כמה דברים שמבוצעים ובוצעו במסגרת המשלמה ביפו. קודם כל, הסתיים פרויקט מאוד יפה, מאוד חשוב, של חיבור רחוב קדם לנמל.
לאחרונה הסתיימו העבודות לפתיחת רחוב חדש המחבר את שכונת אג'מי באופן ישיר לנמל יפו דרך רחוב קדם. לרחוב הזה יש חשיבות רבה כחלק מההכנה התנועתית של יפו לקראת פתיחתו של נמל יפו המחודש, אשר עד כה ציר הגישה היחיד אליו היה מרחוב יהודה הימית. עתה עם פתיחת הרחוב החדש תתאפשר גישה ישירה משכונת אג'מי לנמל ולמדרון, שגם העבודות בו מצויות בשלבי סיום. למי שלא היה, ממליץ מאוד ללכת לראות. המרכז לנפגעי סמים עבר מיפו למתחם החדיש והמשודרק ברחוב הרכבת. לאחר 20 שנה בהן שכן המרכז לחלוקת מתדון בשדירות ירושלים 22 ביפו, הוא עובר למשכנו החדש ברחוב הרכבת 36. זהו מרכז רב תכליתי חדש המאפשר למטופלים לקבל טיפולים ושירותים בסטנדרטים העולים באופן משמעותי על הסטנדרט של השירות שניתן בעבר. כמו כן, אמור להיפתח במקום בשבועות הקרובים גם מועדון חברתי שיאפשר למטופלים ליהנות מפעילות חברתית מסודרת וימנע שוטטות מסביב לתחנת החלוקה. הפעלת המתחם ובייחוד הקמת המועדון החברתי הינה פרי המאמץ המשותף של המשלמה ליפו בשיתוף עם מינהל השירותים החברתיים, הרשות הלאומית למלחמה בסמים, שחייבים לציין את העזרה שלה, וגם של האגודה לבריאות הציבור ומשרד הבריאות, שבהחלט הם שותפים ראשיים בעובדה שהדבר קרה. במסגרת הקיץ או במסגרת חופשת הקיץ מחודשת פעולת ציירת קשת, שהראשי תיבות שלה, למי שלא יודע, קיץ שקט בתל אביב. החופש הגדול החיל ואיתו עולה כמות הפניות לגבי מטרדי רעש והשחתה וונדליזם בגינות ובמרחב הציבורי בעיר, הנגרמים בעיקר לבני נוער שיצאו לחופשה. הסיירת הזאת מופעלת זו השנה הרביעית ברציפות באמצעות אגף הפיקוח העירוני בחודשים יולי עד אוגוסט, יולי-אוגוסט, בין השעות 22:00 ועד השעה 5 בבוקר למחרת. הסיירת עוסקת במניעת מטרדי רעש, השחתה במשך שעות הלילה. ויש גם פרויקט שנקרא ציפורי לילה, והוא נועד להעסיק את בני הנוער בלילות במהלך חופשת הקיץ על מנת שלא ישתתו ללא מס, והוכנה על ידי המחלקה לנוער וצעירים משיתוף אגב רבעים ושכונות. זוהי תכנית ניסיונית המנסה לייצר מוקדי משיכה ועניין לבני נוער. הקיץ נפעיל את התוכנית בפארק דרום והיא תכלול הקרנת סרטים, משחקים שונים ופעילות אתגרית, זאת במהלך שלושה לילות בשבוע בין השעות 22:00 עד 3 בלילה, עד 3 בבוקר. אירועי שנת המאה לעיר, הרקוויאם של ורדי בביצוע בית האופרה לסקאלה ממילאנו במופע פתוח לציבור הרחב. אחד השיאים התרבותיים של אירועי שנת המאה לעירנו יתקיים בחודש הקרוב. ב-16 ביולי יערך קונצרט פארק חגיגי והיסטורי בו תארח האופרה הישראלית את בית האופרה הנחשב לטוב שבעולם, לסקאלה ממילאנו. למעלה מ-200 זמרי מקהלה, 100 נגני תזמורת וסולנים מבחירי זמרי האופרה בעולם, במיצוחו של המאסטרו דניאל ברנבאים, יבצעו את הרקוויאם של ורדי שנחשב לאחת מיצירות המופת של המוזיקה הקלאסית. הקונצרט ילווה בהדמיה של תיאטרון על הסקאלה אשר תקנה לכלל הנוכחים חוויה של ישיבה באולם האופרה המפואר הזה, אולם על הסקאלה במילאנו. ישנה סמליות רבה ובמידה מסוימת גם סגירת מעגל בהגעתו של בית האופרה למופע החגיגי לרגל שנת המאה לעיר שלנו, תל אביב יפו, שמראשית דרכה קבעה לעצמה סטנדרטים של עיר תרבות בינלאומי, וכבר בשנותיה הראשונות הקימה בית אופרה משל עצמה. בואה של הסקאלה שהתאפשר בסיועם של ראשי העיר של מילאנו, גבריאל אלברטיני בעבר ולטיציה מורטי בהווה, הוא בהחלט הכרה בינלאומית בכך שתל אביב יפו היא מוקד מעורך של תרבות ואומנות. אני שמח וגאה על כך שמתאפשר לנו לארח את בית האופרה הטוב בעולם למופע פארק פתוח לציבור הרחב בגני יהושע. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו עוברים לפרוטוקול ועדת נכסים מספר 3 מיום 27 לחמישי 2009. בבקשה נוח, אחריו יואב. <coughs>
יש בפרוטוקול לפניכם בעיות פרטניות ויש בעיה מערכתית. בין הבעיות הפרטניות בעמודים 5 עד 7 תמצאו תיאור של שיווק במכרז של מתחם רמז הר לזרוף לעוד מגדל בין 28 קומות בעלות 108 יחידות דיור וגודל ממוצע של 125 מטר לדירה. השטח היה מיועד למתחם ספורט לקאנטרי, והוא עבר מטבע הדברים מייעוד ציבורי לייעוד נדלניסטי. אך הוועדה המחוזית קבעה שהתקבולים מהמרת הייעוד יועברו למטרות ציבוריות, 50% לקרן השימור ו-50% לרכישת, ואני מצטט, קרקעות לצרכי ציבור בדרום. וזאת הבעיה. בעצם בפרזה קרקעות לצרכי ציבור בדרום יש ארבע מילים וארבע בעיות. המילה הראשונה קרקעות. איזה קרקעות? איפה? המילה השנייה היא לצרכי. איזה צרכים? גן ילדים? כביש? חניון? המילה השלישית היא ציבור. איזה ציבור? המילה הרביעית היא בדרום. איפה בדרום? במתחם אנדרומדה, ביפו, בפלורנטין, איפה? האם הכסף יועד לפרויקטים שהעירייה ממילא התכוונה לקדם? התעקשה סגנית ראש העירייה מיטל להבי להוסיף את מה שאתם רואים בסוגריים בתחתית עמוד 5, שהכסף יועד לשבצים ולשצפים, וזה שיפור. אך בלי ייעוד מפורש אנחנו לא יודעים למה ישתמשו בכסף. אז עוד פעם מגדל יקום, הפעם ברמז הר לזרוף, והתמורה השד יודע. עוד בעיה פרטנית, בעמוד 12 מובא לאישורנו הריסת הטריביונות ועוד מבנים אחדים במגרש הכדורגל מכבי יפו לשעבר. בינתיים ההריסה כבר בוצעה בין ישיבת ועדת הנכסים לבין ישיבת המועצה היום. ונדמה לי כי זה שלב חדש בריקון המועצה מתוכן, מתוקף, מסמכות. אמנם יש חן מסוים בתפקיד החדש של חברי המועצה כמאשרי העבר. נוכל לקיים דיון על הריסת גימנזיה הרצליה ובניית כלבו שלום. אך רצוי במידת האפשר שהדברים יובאו לנו לאישור לפני שהם בוצעו. עוד בעיה פרטנית מופיעה בעמודים 13 עד 15 בנושא שוק העלייה. פה בעצם אנחנו רואים דבר מבורך, מבורך מאוד. נוספו 40 יחידות דיור בשטח של 50 מטר להשכרה, קרי דיור בהישג יד. כמי שדרש את התיקון הזה יחד עם מיטל להבי ואלון סולר, אני מאושר מאוד לראות אותו, אך אני סבור שהיינו יכולים לעשות יותר, להציע תמהיל מגוון יותר של דירות, חלק גם למשפחות. ההחלטה לא משקפת מחשבה מעמיקה מספיק בנושא חשוב כזה. והבעיה המערכתית היא שוב ש-99% מהפרוטוקול הוא נכתב מילה במילה לפני הישיבה, והתוספת של משפט פה ושם לא משקפת את הדיון. אני פילוסוף, ועולה פה סוגיה פילוסופית עמוקה. מהי מהותו של הזמן? הרי אנחנו מתבקשים היום להחליט עכשיו על משהו שקרה כבר בעבר, וכל זאת נצפה על ידי פרוטוקול שתיעד את הישיבה לפני שהיא קרתה. קור. לגבי שייח' מונס בעמודים 6 ו-7 התנהל הדיון הקצר הבא. חבר מועצה עומר סיקסיק אמר, ואני מצטט, פה יש חילוקי דעות. יש שחושבים שהקרקע לא שייך לעירייה ולא ברור שהוא שייך לעירייה. אמנם יכול להיות שהטבע הוצג כשייך לתל אביב, פורץ אלי לוי, גם בנסח רשום שזה עיריית תל אביב, גם בנסח רשום שזה עיריית תל אביב בטאבו. חבר המועצה עומר סיקסיק, יש בתי כפרות באזור ההוא, ואני חושב שאלי לוי, שום שטח שהוקצה פה הוא לא וק,
תבדוק, אנחנו לא מכירים שטחים שהם לא שלנו, רק מה ששלנו. הם רשומים על שם העירייה, חבר המועצה אומר סיקסיק, אבל בעבר היו דברים מעולם, ששטחי אבק שומשו בכדי להגדיל חנייה למשל. חבר המועצה סיקסיק אף הציע לערוך סיור במקום, ודיון זה הונצח בעמוד 7, ואני מתתת לבקשת חבר המועצה אומר סיקסיק, מובהר בזאת... זמנך תם. עוד חצי דקה. מובהר בזאת כי העירייה היא בעלת הזכויות בחלקות ובגושים דלעיל, ואין מדובר בהכרת קרקעות אבק. זה לא אותו הדבר. ההתנגדות המנומקת גם של אלון סולר להריסת הטריבונות צומצלר למשפט אחד, ויש לי עוד משפט אחד. אדוני ראש העירייה, אם אתה שומע אותי שם, אני מתחנן, אני מתפלל, אתה כמו אלוהים בזה שאתה לא נראה, אני מתחנן, תדרוש שהדיון בוועדה יוקלט ושפרוטוקול אמיתי יירשם לאחר הישיבה, שתשקף את הדיון האמיתי בתוך הוועדה. תשים קץ לפרסה הזאת שחוזרת על עצמה מדי חודש. תודה רבה. יואב ואחריו הוא אמר. טוב, לצערי אני אינני פילוסוף, אבל אני יכול, אני סומך את ידיי על כל מה שאמר חבר המועצה דוקטור נוח עפרון לפניי. הייתי רוצה לחדד מספר דברים ולהפוך אותם אולי לדברים ככה יותר סוציולוגיים, שזאת הכשרתי. קודם כל, פוליטיקה. לגבי הנושא הזה של 50% מהתמורה תיועד לרכישת קרקעות לצורכי ציבור בדרום העיר, אז אני מציע שאנחנו נאמר באומץ שאנחנו לא משאירים את הביטוי העמום בדרום העיר, וכן ננסה לסכם שאנחנו מתייחסים לשני מקומות ספציפיים כמקומות שבהם משוועים לצורכי ציבור, לא לאפשר את זה לאיזה מין ככה אחר כך זליגה ככה לפי האינטרסים שרוצים לסגור במקום. יש צורך תכנוני אמיתי, מצוקה אמיתית בפלורנטין ובפארק החורשות, ואני מציע להחליף את הניסוח. כן? לא, לא, ליד, יש, יש, לא, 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 לא בפתח, לא בשטח, לא בשטח פתוח, אלא בשטח ציבורי. ובפלורנטין יש צורך אמיתי, גם בשטחים פתוחים וגם בשטחי ציבור, וזה ידוע לעירייה, זה ידוע לכל גורמי התכנון, ויש עכשיו תוכניות לציפוף נוסף באזור הזה, ולכן מאוד מאוד חשוב שנוכל להחליף את הניסוח העמום בניסוח קונקרטי, מדויק ונקודתי. אני מבקש שנצביע על זה בנפרד. במגדל נווה צדק שלפני כן הזכרנו, שהוא אחד מהצונות שמקובל כבר, אני חושב שגם בתוך בניין העירייה יש הרבה אנשים שמחזיקים את ראשם ואומרים איך עשינו דבר כזה, איך קראנו, אפשרנו לדבר כזה לקרות. אבל יש שם גם איזשהו עלייה קטנה ליד הקוץ הגדול הזה, וזה שלושה בניינים לשימור שהיו חלק ממטלה ציבורית של היזם. פה מוצע שהם יועמד לרשות RTLV. אני חושב שזה דבר מאוד מאוד מבורך, אבל אנחנו גם יכולים במקביל לשים לב שיש נכס. כלומר, סוף סוף אנחנו יכולים לשזוף את עינינו בנכס פנוי, משהו שמאוד מאוד קשה. אני מבין שגם חבר המועצה עומר סיקסיק ניסה להגיע לרשימה כזאת של נכסים. זה מין מקום שהוא, למרות דוחות ביקורת שנעשו בעבר, עדיין רשימת הנכסים של העירייה היא משהו מסתורי שנמצא באיזשהו פנקס. אבל עכשיו אנחנו סוף סוף רואים, יש שלושה נכסים כאלה, ואנחנו יודעים גם במקביל שיש בפלורנטין, שוב, השכונה, השכנה, יש שם צורך מאוד מאוד גדול גם בטיפות חלב, שלא נמצא באזור אפילו אחד. יש שם הרבה מאוד, שוב, שטחי ציבור שיכולים לשמש את השכונה, גם את פלורנטין וגם את נווה צדק, גם את פלורנטין, ושיש הרי שער שמוביל אל פלורנטין מהשצ"פ ההוא. ואני מציע שנבדוק את הצרכים במסגרת ועדת תכנון ובנייה, מה אפשר להקצות לצורכי האזור בהתאם לדרישות התושבים.
לגבי שוק עלייה, זה שוב פרויקט מאוד מאוד מבורך, שיש בו יצירה של יחידות דיור בעיר שבה קשה מאוד להשיג היום קורת גג, במחיר שהוא בר השגה. אני הייתי מציע שאת הניסוח המעורפל לגבי המסע ומתן למול, במכרז למול היזם, נשתמש בפירוט המאוד מאוד מדויק ומפורט שיצרה הוועדה לדיור בהישג יד, בדיוק למה מצופה מהיזם למול הנכס שהוא מקבל. אני מציע להכניס את הפרוטוקול של הוועדה לדיור בהישג יד אל אישור הקצאת הנכס הזה. זאת אומרת, ככה שלא יהיה כתוב רק באופן ככה מאורפל שהוא יעביר תוך 10 שנים, לא ברור כאן באיזה מחירים, לא ברור הרבה מאוד דברים שדווקא הוועדה לדיור בהישג יד כן שמה עליהם דגש, ואני מציע לכלול אותם בפרוטוקול שאנחנו מאשרים. אני מבקש להצביע על כל אחת מההצעות שהעליתי. תודה רבה. יש עוד דוברים, אז בבקשה אומר. بسم الله الرحمن الرحيم. السيدة رئيسة المجلس الموقر يعل ديان, السيد رئيس يوسفيت روشا موئصا موئصة تاير, السيد رئيس بلدية تل أبيب يافا السيد رون خلدائي, السادة الإخوة والأخوات أعضاء المجلس البلدي المحترمين ما عدا واحد هكا خان يا زبير. برצוני لعلوت شني نوسيم بكشر لبروتوكول. אחד זה מתחם שייח מואנס כמובן, והשני זה חסימת מידע. השטח עליו רוצים לבנות מבנה ציבור וחניה מהווה חלק מבית הקברות של הכפר. הגשתי בקשה כתובה לקיים במקום סיור על מנת לעמוד על הבעייתיות המיוחדת ואולי למצוא פתרון אחר, זאת אומרת שטח תחליפי שלא יפגע בקברים. בני המשפחה של הקבורים שם עדיין מתגוררים במדינה ועולים לקברי יקריהם. לכן לא זכיתי לקבל כל תגובה על בקשתי, על כן אני מבקש לא לאשר את הפרוטוקול בעניין הבנייה על אדמות בית הגברות של שייח מואנס, אלא לעשות סיור באתר ולבדוק אפשרויות אחרות על מנת לא לפגוע בגברים. הסוגיה רגישה מאוד לקהילה הפלסטינית במדינה, ובטוח אפשר למצוא אלטרנטיבה ראויה. אם היה מדובר בית גברות יהודי, לא הייתם עולים על דעתכם לפגוע בו. אנו דורשים את אותה התייחסות לבית גברות מוסלמי. על כן לא לאשר חלק זה בפרוטוקול ועדת הנכסים עד לסיור הוועדה במקום על מנת לאתר אלטרנטיבה. במהלך מחצית השנה האחרונה אני מנהל מאבק לקבל רשימת נכסים של העירייה ביפו. פניות בעל פה ופניות כתובות זכו לתגובה מתחמקת, כאשר התשובה המרכזית היא שאין רשימה כזאת. מצד שני, כותבת לי מנהלת אגף נכסים של העירייה שיש לעירייה אלפי נכסים. אם אכן לעירייה אין מאגר נתונים ממוחשב המאפשר לשלוף נתונים בצורה מסודרת, הרי שמדובר במחדל חמור. איך אני יכול כחבר בוועדת נכסים לייצג אינטרסים של הציבור אם אין ביכולתי לקבל מידע מסודר אודות ניהול הנכסים? הכוונה היא למבנים בבעלות העירייה. איפה הם נמצאים, מה עושים בהם, ועוד ועוד.
לתדהמתי לא זכיתי לקבל תשובה עניינית, דבר המעלה חשד שהניהול לא יעיל במקרה הטוב ומאפשר שימוש לא תקין ואף ניצול לרע של משאבי העירייה. אני לא רוצה להאשים ללא סיבה אף עובד, אך אם לא ניתן לקבל פירוט בסיסי, אני חייב לשאול את עצמי למה, מה כל כך בעייתי, מה הם רוצים שלא ידע. נדמה לי שקיימת הסכמה באשר לחשיבות הניהול התקין ופירוש הדבר שקיפות וזרימת מידע. אני מבקש להעביר את המידע אודות נכסי העירייה לחברי ועדת נכסים תוך פרק זמן סביר ולקבל לוז ברור לצורך העניין. תודה. תודה רבה. אנחנו ניגשים, בבקשה. שלום לכולם. רציתי לענות, לא תכננתי להגיב כאן, רציתי רק להגיב לשני נושאים ספציפיים לגבי ועדת נכסים שגם אני ישבתי בה איתך נוח, והעלית אותם בעצם כאן בהערה שלך. אחד זה לגבי הריסת הטריבונות בצהרון גאון ביפו. הנושא הזה, אני גם ביררתי את הנושא. כמו שכתוב באמת בהחלטה שמובאת כאן להצבעה, אנחנו לא מצביעים בעצם על ההריסה הזאת. זה מובא לידיעה, לא צריך לזה אישור של מועצת העיר. בצורה דמוקרטית בתוך הוועדה הצבענו על זה, כל אחד הצביע לפי דעתו. מה שהוחלט, הוחלט, וכרגע זה בכלל לא מובא להצבעה, ככה שאני גם לא מגיב ספציפית לגבי הנושא לעומק, ואנחנו לא בעצם מצביעים להרוס משהו שכבר נרס, אנחנו שלא מצביעים על זה. נקודה שנייה לגבי שוק עלייה. שנינו ביחד בוועדה, ביחד עם איטל אבי, כשהוצאה הצעה מקורית שבה לא נכלל אותה קבוצה של יחידות דיור שמוקצים להשכרה בלבד, כי כמו עכשיו לא היה בעצם שום צורה של דיור בהשכרה בנושא, כמו שאתה בטח זוכר, אני הראשון שאמרתי בוועדה שאני חושב שהנושא הזה היה צריך להישקל. בדקתי אם הוא נשקל, ברגע שלא לנו תשובות מספיק טובות אמרתי שבאמת כדאי שבואו נדחה את ההצעה הזאת למועד אחר ונבדוק מתי אפשרות חלופית. אתה כמובן הצטרפת, מיטל הצטרפה, וכך נעשה. לאחר אותה ישיבה אתה פשוט הערת שלא הייתה חשיבה מעמיקה. אז לאחר אותה ישיבת נכסים אני ישבתי פעם אחת לבד עם אלי לוי, מנהל אגף נכסים, לגבי בחינה של איך אפשר להתאים במקום הזה ספציפית את תוכנית כלשהי של דיור בר השגה. לאחר מכן ישבנו גם עם שמאי, עם אדריכל של הפרויקט, כמובן שיש בעצם יחידה מסוימת, אזור מסוים שאנחנו רוצים לבנות אותו בסטנדרט יותר נמוך של גודל, 50 מטר מרובע במקרה זה, זה צריך להיות ברמה נפרדת, זה תלוי בעצם במקום, איזה אחוז וכמה יחידות דיור אפשר לעשות ככה. ובעצם התוצר שאתה רואה כאן זה אחרי חשיבה מעמיקה שאני יכול עוד לפרט, אבל זה אחרי חשיבה מעמיקה של מה ניתן לעשות שם ובאיזה גודל וכמה שנים, ושזה יוצא אך ורק לצעירים תושבי תל אביב יפו, תושבי העיר. ובעצם אני חושב שהמטרה הזו היא מבורכת, ואני מאוד מאוד אשמח שתצביעו על זה כמו שזה קיים כרגע, כי בעצם עצם זה שאחוז מסוים מכל פרויקט שהעירייה תוציא למכרז תיבחן, אמנם לא בכל מקום אפשר לעשות את זה, אבל תיבחן בצורה אמיתית ורצינית האפשרות לעשות שם דיור בר השגה שיהיה אך ורק להשכרה בגודל סטנדרטי ונכון, שאחרי זה לא יצטרכו לחלק אותו. זה יהיה הגודל הטוב, 50 מטר מרובע, שבו הצעירים יוכלו להתגורר. וכך אתה יכול להגדיר, רק ככה, אני בתוך תקופה נבחנים עכשיו בתואר שלי בכלכלה, רק ככה אתה יכול בסופו של דבר בשוק חופשי להגדיל את ההיצע לצעירים, ובסופו של דבר איכשהו לנסות לשתות בצורה כלשהי על מחירי השכרה דירה. תודה. תודה רבה. אנחנו ניגשים ל... יש כאן אבי, בסדר. מה? תן לי ניגש להצבעה. קודם כל אני מבקש להצביע, לקבל את הפרוטוקול כפי שהוא. אני רק רוצה להגיד משהו. תראו, באמת יש גבול לפגיעה באינטליגנציה. המגרש של מכבי יפו כבר שנים לא משחקים בו. האגודה של מכבי יפו ניסתה למכור אותו לגורם פרטי, וכבר נראה לי שהיה שם אפילו איזשהו גם כסף שעובר, ועיריית תל אביב חלצה את השטח הזה כדי שיישאר שלנו. המגרש הזה
לא משימש כמגרש כבר אני חושב שקרוב 15 או משהו כזה שנים, אבל עירייה לוקחת את המקום הזה ומנקה אותו, ודרך אגב עכשיו זמנית עד שיפותח השטח על פי הטבע שמתכננת עיריית תל אביב, גם יוכשר כמגרש לילדים. סתם לבוא אלה, וכתוב לידיעה, לא כתוב להחלטה. אז, לא, סליחה, אתה דוקטור, אני מניח שאתה גם יודע להבנת הנקרא, כתוב לידיעה. אז ככתוב לידיעה לא נדרשת החלטה. זה דבר פשוט, הוא לא דבר מסובך. ולכן אני חושב שראוי למען, תראה אני מקבל שיש ביקורת וכן הלאה, אבל קצת הבנה ש... למה לא להביא את זה לפני הדבר? אתה שלום מר נוח עפרון, אתה חדש פה, הנושא הזה דנים בו שנים, עסקו בו, החליטו עליו, דיברו עליו. אתה, עזוב, לא, החיים בעיר תל אביב יפו לא התחילו ביום שהתיישבת על כיסאך כחבר מועצה. ולכן אני מצפה מאדם שהוא, אתם צודקים, נכון, אפילו את המגדל בן וי צדק, התוכנית הגיעה אומנם לידי אישור בתקופתי, ממש בתחילת הקדנציה, אבל כל האישורים והאחוזים וכל הדברים עוד בוצעו לפניי. אז לכן, אבל מה זה אכפת לך? מה זה אכפת לו? מה אכפת לו ללכת ולתקוע נאום? מה אכפת העובדות? אני תוקע, וזהו, איך קוראת הבת שלי? הבת שלי אומרת, תקע ונשאר בחיים. בסדר, אז פה על הבמה מותר להגיד, אבל אני פונה דווקא לא אליך, כי ממך אני לא מצפה, אבל מנוח כן. אני נותן כבוד לאקדמיה. עזוב, זה נחמד. בקיצור, אני מציע שנקבל את פרוטוקול ועדת נכסים כפי שהוא. תודה רבה. אני ניגש להצבעות. שימו לב, עוזי, יש לנו כאן ארבע הסתייגויות שאנחנו מצביעים עליהן בעד ונגד, ואחר כך אנחנו נצביע על הפרוטוקול כמכלול אחד. אז יש הצעה של סיקסיק לא לאשר. מי בעד לא לאשר את חלק הפרוטוקול ביחס לשכמונס עד שיש סיור במקום? אוקיי. מי בעד? בעד. רחל, מדואל, יואב, יעל, נוח ועומר סיקסיק. מי נגד? יעל, דיין, דורון, שולה, שמוליק מזרחי, מסלאוי, רון, נתן, חביבה, תיומקין, אלון, אסף, יניב, גפן, זאפני, דן ופאר. מי נמנע? רובן, מטל ותמר. זהו, פספסתי מישהו? נגד. ארנון מצרד נגד. אוקיי. טוב, אנחנו באמצע הצבעה, אני מבקשת. רובן, תצאו החוצה ותסדרו את העניין ביניכם. רובן, ארנון, אל תענה לו, בסדר? רובן לדיאנסקי, אני מבקשת לאפשר... ממש אהבת אחים. חזרת לחיות, לבעלי חיים. אני מבקשת להצביע על ההסתייגות הבאה לפרוטוקול ועדת נכסים. יש הצעה של יואב גולדרינג שהוא מציע לצרף את דוח הוועדה לדיור בהישג יד כנספח מחייב במכרז, רק אם היית מציין את העמוד שאליו אתה מתייחס. זה עוד לא אושר לחלוטין הדוח הזה. מה ההצעה שלו? בבקשה. אוקיי, מי בעד? ברור. מי בעד? בעד, רחל, מדואל, יואב, יעל, נוח, עומר. מי נגד?
יעל, דורון ספיר, שמוליק, מסלאוי, ארנון, אתה מצביע? אנחנו מצביעה. שולה, רון, נתן, חביבה, יומקין, אלון, אסף, יניב, דן, פאר, רובן, מטל ותמר. פספסתי מישהו? מי נמנע? זפואני. לא. אתה בעד, סליחה. זהו? טוב, יש כאן... אתה נגד או בעד? אתה מצביע בעד או נגד? נגד. נגד ההסתייגות. אני מתקן, זפואני נגד. אני מבקשת... הסתייגות נוספת של יואב גולדרינג, אני אקרא אותה, אבל היא נראית לי מה זה לא לעניין כהסתייגות. במסגרת הוועדה לתכנון ובנייה יערך דיון בצורכי הציבור בפלורנטין ובנווה צדק, ומבנים אלה, אני מניחה מבנים אלה שמוזכרים בוועדת הנכסים, יוקצו... זה לא חוקי, אבל ההצעה שלו, המועצה לא מורה לוועדה לתכנון ובנייה מה לעשות. יוקצו... טוב. היועץ המשפטי מציע להצביע. אוקיי, מי בעד? בעד. לכולה, אנחנו לכולה, אני בעד. אנחנו מצביעים. רחל, מדואל, יואב, יעל, ונוח. אוקיי, מי נגד? נגד. נגד, יעל. יעל, דורון, שמוליק, מסלאוי, ארנון, רון, נתן, חביבה, יומקין, אלון, אסף, יניב, גפן, זפרני, רובן, מטל, תמר, דן ופאר. נמנעים? עומר סיקסיק. ושולה מעט? בעד. היא נגד. נגד ההסתייגות. אני מבקשת, אני מעלה להצבעה את ההסתייגות האחרונה לפרוטוקול בעמוד 5 סעיף 1, במקום, במקום שכתוב לצורכי ציבור בדרום העיר, יהיה כתוב לצורכי ציבור בשטחים פתוחים ובמבני ציבור בפלורנטין. אני מבקש לרשום שזה גם לא חוקי, אבל לצערי, יש תב"ע. החוזית החליטה את זה, לא אנחנו. אוקיי, זה לא משנה, תצביע. רשמנו ויש הצבעה. זה כמובן החלטה של ועדה מחוזית, אני... יואב, זה החלטה של ועדה מחוזית שאין לנו סמכות לדון, אבל נצביע. מי בעד? רגע, אם אין סמכות, אז לא... עזוב, יותר פשוט להסביר. מי בעד? רחל, מדואל, יואב, יעל, נוח. נגד. מי נגד? יעל, דורון, שמוליק, מסלאוי, ארנון, רון, נתן, חביבה, יומקין, אלון, יניב, גפן, זפרני, רובן, מטל, תמר, דן ופאר. נמנעים? עומר סיקסיק. אנחנו מצביעים עכשיו בעד פרוטוקול ועדת הנכסים, כפי שהוצג לכם, מספר 3 מה-27 ל-50. מי בעד? בעד. יעל, דורון, שמוליק, מסלאוי, ארנון, רון, נתן, חביבה, יומקין, אלון, יניב, שולה, גפן, זפרני, רובן, מטל, תמר, דן ופאר. שכחתי מישהו? נמנעים? עומר. מה? נגד, סליחה. רחל מדואל, יואב, יעל, נוח. כן, יש נמנע? נמנעים, עומר. נמנע עומר, אנחנו עוברים לסעיף הבא, פרוטוקול יולי 09 מישיבת ועדת הכספים שהתקיימה בתאריך 17.6.09. אנחנו פותחים בדיון, בבקשה יואב, אחריו רוחיק. כן, זה מה שאמרתי. אמרתי יולי, שבע, סליחה.